טוב, אני 13 שנה בעיתונות, 13 שנה בעיתון הארץ, לכן אני חושב שכל מה שיש לי לספר פה זה פרספקטיבה די מצומצמת לגבי כלי תקשורת אחד בתקשורת הישראלית. אז אני אתחיל אולי קצת באמת הכרונולוגיה. אני הגעתי במקרה לעבוד בעיתון הארץ ב-2006 כי חיפשתי עבודה והם חיפשו מתרגם מספרדית, ואני למדתי ספרדית באוניברסיטה, אז ניגשתי, שלחתי קורות חיים שהיה בהן עבודה במלצרות פה וכל מיני דברים כאלה, והוזמנתי למבחן, ואיכשהו, למרות שאני לא ידעתי ספרדית ואני עדיין לא יודע ספרדית, התקבלתי לעבודה בעיתון הארץ כמתרגם, גילו בספרדית ואנגלית, אז לשמחתי עיקר העבודה הייתה לתרגם מאנגלית, שבזה דווקא אני הייתי לא רע, ומשם זה לא היה מתוכנן, לא שחשבתי שאני אהיה עיתונאי, עדיין לא יודע מה התשובה שלי לגבי זה, אבל נשארתי שם כי זה היה מקום שמאוד אפשר לי, בהתחלה זה היה מאוד נוח, לעבודה במשמרות, ואז גם התחלתי להתקדם. בתוך שנה עברתי להיות עורך עמודים, אז אנחנו מדברים על 2007, אז לא היה אינטרנט, זאת אומרת, היה אתר אינטרנט, אבל במניעו באיזשהו חדר בצד שאף אחד לא התייחס לקיומו או לייחס לו חשיבות ולא יודע בכלל מה לעשות איתם. ואחרי שנתיים שם הלכתי לערוך, עברתי קצת לערוך במאמרי הדעה, שזה הייתה חוויה מעניינת בעיקר באינטראקציה עם כל מיני אנשים שלפני כן קראתי את השם שלהם בעיתון, או פוליטיקאים, פתאום להתקשר אליהם ולמצוא טעויות עובדתיות במאמרי הדעה שלהם, או להתווכח איתם על חלק מהטיעונים שלהם שפשוט לא נשמעו לי הגיונים, חשבתי שאולי כדאי שאני אסב את תשומת ליבם לכך. זה לא תמיד עבד, צעקו עליי לא מעט. ואז שלפו אותי להיות ראש דסק חדשות באתר, שאז היה עוד נפרד. שזה היה עידן של, שהעיתון המודפס עדיין היה, זה היה עיתון הארץ, היום כבר אני לא חושב שכך משתמשים, בטח לא באנגלית. זה כבר לא הארץ ניוזפייפר, אבל אז זה היה עיתון, ואני זזתי הצידה לאתר, למדתי שם בעצם תחום חדש ודרך חדשה, ובעיקר גם למדתי לרדוף אחרי העיתון המודפס, שיתנו לנו קצת, כאילו, קרה משהו בבוקר, איפשהו שצריך לדווח עליו, אבל הכתב רגיל היה לעבוד לפרינט, אז הוא אמר, טוב, אני אטפל בזה 5 בערב, בינתיים אני עושה סיפורים לעוד שבועיים, ודברו איתי בערב, ואני אעביר לעיתון. אז היה לה שנתיים של מריבות, שנה וחצי של מריבות עם הכתבים ועם מערכת החדשות, שגם אינטרנט זה חשוב. ואז גם המערכת כולה הבינה, והם ייחדו את שני, את דסק חדשות הפרינט ואת דסק חדשות האתר לדסק אחד. אני חושב שהיינו הראשונים בארץ שעשו את זה, מודלים היה, קראו לזה דיגיטל פרסט, וזה היה מאוד חדשני אז. הבחירים נסעו ל חוץ לארץ בשביל ללמוד איך עושים את זה בלונדון וניו יורק, חזרו עם כל מיני רעיונות, חלקם עבדו יותר, חלקם עבדו פחות. ואז התפקיד אוחד לתפקיד ראש דסק החדשות, עשיתי איזה שנה או שנה וחצי, שזה תפקיד מדהים שלומדים מנו המון, אבל הוא מקצר את החיים והוא די נורא, כי בסופו של דבר אתה איש שצריך להיות, ב8 שעות שאתה אחראי, אתה אחראי לכל, כולל הכל, ואז באמת היום כבר דברים נהיו יותר משוכללים ומפותחים, אז יש חלוקת עבודה, דברים שקשורים לתרבות, אז היום באמת יש גלריה שמטפלים בזה גם באתר, ספורט, הספורט אחראי. אז כל אירוע חדשותי שקרה בכל תחום שהוא היה באחריותי, וזה היה תקופה של יחסית שקטה מבחינה ביטחונית לפחות, אבל אני כן זוכר את הרקטה הראשונה שנורתה לתל אביב הייתה במשמרת שלי, והתגובה שלי, כאילו, בתוך העיתון לא שומעים את האזעקות, שזה מאוד נחמד. אז כתב התקשר והודיע שהיה ירו רקטה לתל אביב, ואז אני כזה, הייתה לי אז ילדה, הייתה אז בת 30 בערך, היא הייתה עם אבא שלי בבית, הוא שמר עליה כי שני ההורים שלה היו צריכים להיות בעבודה. ואז נתן לי את הדילמה של מי להתקשר קודם. בסופו של דבר, הפעלתי את כל מי שצריך, ואז פניתי לראות שהכל בסדר בבית.
ושם עשיתי איזה שנה וחצי, וברחתי, שמחתי לקבל את ההצעה להיות עורך חדשות החוץ במשך של העיתון, שזה גם מדבר על חסמים, אז אני אפרט על זה עוד טיפה, אבל זה שחרר המון, וגם זה תפקיד מאוד כיפי, לפחות נראה לי אז, ואיתו גם התחלתי בתור לאורך עמודים של חדשות חוץ, וזה יותר נחמד להתעסק בצרות של אנשים אחרים. ועשיתי את זה 5.5 שנים, וכנראה שאחרי 4 זה כבר מיצה את עצמו, כי זה תפקיד שיש לו הרבה מאוד פרסטיג' וכאילו לכאורה בונוסים כמו נסיעות לחוץ לארץ ודברים כאלה, אבל לפחות איך שאני עשיתי זה היה מדובר שהייתי מחובר לטלפון 24 שעות ביממה, מלבד שאני, שהוא רעיון ספציפי, אין 2 דקות שאני לא מנסיס בטלפון, ולאט לאט מקבל 500 מיילים ביום של תקוני חדשות, כל פעם, הבנתי בדיעבד, אבל כל פעם שמישהו עשה משהו מספיק רע ברחבי העולם, אז זו הייתה בעיה שלי. ואז הדרך שלי להתמודד עם זה, שאני גם מדבר עליה עוד מעט, זה היה למצוא את עצמי, כי אם אני כבר בטלפון כל הזמן, אז אני אהיה גם בטוויטר, ואז יצרתי לעצמי איזשהו מין אלטר אגו של אסף עונל, בטוויטר, שהוא שונה מהעבודה המקצועית שלי, לא תמיד אנשים בחוץ מבינים את ההבדל, וזה אכן עורר כל מיני צרות, אבל שם אני לא התעסקתי בחדשות חוץ בכלל, כתבתי את דעותיי ועדכוניי על מה שקורה בישראל ופלסטין, וזה היה מאוד סוחף, עשיתי את זה גם כן כשנה, זה גם סיבח אותי בקצת צרות שאני אספר עליהן עוד מעט, אבל אז הציעו לי, שאלו אותי, דיברתי באיזושהי שיחת מסדרון עם מישהי שאמרה לי, אסף נמאס לך, אמרתי לה, צודקת, אז אוקיי, מה אתה רוצה לעשות? לא יודע, מדע. ואז להפתעתי הם סמכו לקחת את ההצעה ומינו אותי לכתב המדע, ובשנה האחרונה אני נהייתי אדם אחר, כי קודם כל, כי אני מתעסק בצד הטוב של המין האנושי, באנשים שאולי מצליחים יותר או פחות, אבל הם לא מנסים לקרות ראשים או לגזול לאף אחד כסף, מים, אוכל או שום דבר אחר, אלא רק לפתח ולחשוב על דברים שבתקווה יום אחד יועיל לכולם. קצת תראיתי על עיתונאי אסף רונל, אני כששואלים אותי מה אני עושה, אז התשובה שלי היא סוג של עיתונאי, בעיקר עכשיו כשאני עוסק במדע, כי האורך החיים והפרספקטיבה של כתב מדע לעומת עיתונאים אחרים היא מאוד מאוד שונה, אפילו מישהו הגדיר את זה לא מזמן כעיתונות חיובית, שזה ז'אנר שכמה בכמה שנים איזה יזם אומר, למה כל העיתונים מדווחים רק על דברים שליליים, למה לא לדווח על דברים חיוביים, ואז הוא פותח אתר לעיתונות חיובית, ואז פושט את הרגל אחרי חצי שנה. כי זה, אבל פה יש איזושהי נישה שבה זה אפשרי, לפחות בעיתון הארץ. אני חושב ומאמין שגם כלי תקשורת אחרים, בטח כאלה שמתעסקים בתקשורת דיגיטלית ומנסים למצוא דברים שאנשים יעשו שר בפייסבוק וישלחו לחברים שלהם בוואטסאפ, ולא רק יקראו בשביל לראות את הכותרת וימשיכו הלאה, אז ידיעות על מדע, מדע בסיסי ותגליות והמצאות ופיתוחים, אנשים, יש ביקוש אז, ולפחות בעברית אין כמעט היצע, לצערי. אז זה הסיכום, אני חושב, הקצר של ה-13 שנה שלי בעיתון הארץ, בשנים הראשונות באמת לא היה לי הרבה דילמה, כאילו אני יכול לקרוא את העיתון בתור מישהו ששייך לדסק ולהתעצבן על איך שהם מנסחים דברים, וגם עיתון הארץ זה באמת המקום שהכי קרוב לאידיאולוגיה שלי, לפוליטיקה שלי, למה שאני חושב איך שעיתון צריך להיראות ומה עיתון צריך לעשות בישראל של התקופה הזאת, אבל הוא עדיין אני חושב ששיא הדילמה היה באמת כשהייתי ראש דסק, כשהייתי אחראי לכל הדברים, ויש את המבנה הבסיסי של איך חדשות קורות בישראל, חדשות ביטחוניות, מה שנקרא, חדשות
של דברים שבדרך כלל מדווחים על מה שקורה בגדה או בעזה או אפילו בתוך ישראל שקשור לפלסטינים. זה כמעט תמיד דרת כותרת של חדשות ביטחוניות, וזה כמעט תמיד מגיע קודם כל מדובר צהל. כל פעם שקורה משהו, אז אתה מקבל הודעה מדובר צהל. בעיתון הארץ, אז לפחות יש את הבנפיט, כאילו את היתרון ש... אנחנו לא מקבלים את הודעה מדובר צהל בתור תיאור של מה שקרה, אלא בתור תיאור של איך דובר צהל הציג את זה. אבל עדיין, הכותרת היא, כשנותנים לעשות בדיוק את כל מה שאני רואה, את המקסימום שיכולתי לעשות בנסיבות, זה הכותרת היא, דובר צהל טוען שפלסטיני ניסה לדקור חיילים והם ירו בו. המילה טוען, בדרך כלל, אם הייתי כותב אותה בכותרת, זה לא היה עובד. כאילו, דובר צהל, כאילו, למה לפקפק בדובר צהל? אבל יש איזשהו פיקפוק בסיסי, והמערכת כן מנסה, בניגוד לכלי תקשורת אחרים, שאני רואה איך יוצאת הודעדות, וזאת הכותרת, פלסטיני ניסה לדקור ונורא. אנחנו לא יודעים שזה באמת מה שקרה. ויש, בכלי תקשורת שאני עבדתי, וקצת במקומות אחרים, אבל צערי הרבה פחות ממה שצריך, ניסיון לבדוק בדיעבד על מה באמת קרה ולשמוע דיווחים של דעות אחרות, ויש ארגונים אזרחיים שהם עוזרים לכלי התקשורת לעשות את זה, חלקם בצורה יותר מוצלחת, חלקם בצורה פחות מוצלחת, אבל קודם כל בדיווח חדשות של הדברים שכאילו, שהם לכאורה הכי משמעותיים, קראתי את סבר העביר לי את המסמך התענות שלו מול נטילות מלחמה, דברים שבהם הדילמות הכי ברורות, אז המקור הידע הראשוני הוא דובר צהל, ולכן גם הידיעות נראות ככה, ואז שולחים, הדפוס, אוקיי, הכתב הביטחוני מעביר את הדעת דוץ, לפעמים הוא מאבד אותה מעט, דובר צהל מודיע כי ככה וככה, ואז מפעילים את הכתב לענייני פלסטינים, שיש כמובן רק אחד כזה, שהוא אחראי... לכל מקום שבעצם מדברים ערבית, זה תחום האחריות שלו, שזה פלסטינים בתוך ישראל, פלסטינים בגנה, פלסטינים בעזה, ובעצם כל מדינות ערב, הם לכאורה בתחום אחריותו של כתב אחד מאוד מוכשר ומאוד אנרגטי, אבל כמה יכול להגיע, ואז הוא מתחיל להעביר עדויות ראייה של פלסטינים מהשטח. אבל הידיעה היא בסופו של דבר, יש לך דעת דובר צהל, שהיא לכאורה, מרבית הקוראים קוראים אותה כמשהו... סמכותי ומדויק, ויש לך עדויות ראייה של פלסטינים שהוא בעצם עמד בחק של 20 מטר מהחיילים והחזיק סכין ביד, לא התקדם לשום מקום והם ירו בו. אבל זה עדות, גם כשאתה עושה את המיטב יכולתך להציג את התמונה המאוזנת, להציג את התמונה המלאה, עדיין יש לך הודעה של גוף ארטילאי שכולנו רגילים, שהוא מאכיל אותנו ב... במאי המציאות, מול עדויות ראייה שהם בדרך כלל גם בעילום שם או שם פרטי של מי שאנחנו לא יודעים, שהם תמיד גם של פלסטינים, שעבור הקורא הישראלי זה של האחר, גם אם זה לא אויב, אז כבר מקבל פחות אמינות. אבל זה התפקיד שלי היה לייצר את הידיעות האלה, כי אין מה לעשות. וגם הטרמינולוגיה, השימוש בטרמינולוגיה של המילה מחבל, שאני... ניסיתי בשנה וחצי, שנה וחצי שניתי שם, זה היה לפני, באמת התקופה יחסית רגועה, אבל עדיין, קרו אירועים, פלסטיני עשה משהו שדובר צהל הגדיר כתקיפה כלפי ישראלים, אזרחים או חיילים, אז הוא מיד בכותרת, זה מחבל עשה א', ב', ג'. ניסיונות לכתוב פלסטיני, דקר, פלסטיני, לא עובד. זאת אומרת, זה עובד, כשאני במשמרת, אז לפעמים זה היה בכותרת, לפעמים תמרמרו על זה יותר או פחות. ואז היה דיון ארוך שהתנהל גם בתוך העיתון, שהמשיך גם אחרי שאני עברתי לתפקידים רחוקים יותר, בעיקר סביב האינטיפאדת הדקירות, כפי שהם אוהבים לקרוא לזה, של מתי זה... תוקף, דוקר או מחבל. מתי משתמשים באיזו מילה לתאר את האירוע. ועד הייתה איזושהי מין החלטה ש... כאילו, היא פעם מכוונות טובות, אני מניח, שאם זה כלפי חיילים, אז זה לא מחבל, אבל זה כן פיגוע. לא ההחלטה שהתקבלה. כי לכאורה
פעולות נגד צבא אינן, לא יודע, מוגדרות כמחבל, אבל אז כל פעם שיש אזרחים שהותקפו, אז זה מחבל. וגם אם זה הייתה ילדה בת 14 עם מספריים, שבעצם אחרי שראינו את הווידאו, ראינו שמישהו ירה לה מטווח קצר בחזה, אחרי שכבר הייתה על הרצפה. היא גם קיבלה את הכותרת, מחבלת, שתי מחבלות ניסו לדקור אזרחים ליד שוק מחנה יהודה בירושלים. וזה היה הכותרת באתר, באתר החדשות של עיתון הארץ, זה העיתון השמאלני, העיתון המאוזן, העיתון שמנסה להציג את התמונה המלאה, העיתון שמנסה להציג את התמונה של הפלסטינים. אז נכון, כשיצא הווידאו של השוטר המתנדב, אחרי שהם כבר נורו, שהם שוכבות על הרצפה, ואחת מנסה לקום, ואז הוא מתקרב אליהן מהאקדח שלו ויורה בשתיהן מטווח קצר, אז טווחנו על זה, ואז כאילו פתאום כבר, בכותרת, לא בהכרח תמיד דיברו על מחבלות, אבל א', זה היה, זה כבר הפולו של הפולו, אז נכון, אולי זה, יותר אנשים קראו את זה, כי יש לך וידאו של וידאו הרגעים, אולי השם הכי, אפשר לחור שמות יותר חריפים למה שקרה שם. אגב, הוא לא עמד לדין, השוטר הזה שאני, עכשיו, פריים לא יוצא לי מהראש. אבל זה חלק מהדילמות שאני, של השפה שבה אנחנו משתמשים בתקשורת הישראלית לתיאור דברים שקשורים לסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהיא גם במקומות שבאמת מנסים לעשות את מיטב המאמצים להציג את התמונה הכי מאוזנת והכי מביטה בפרספקטיבה של שני הצדדים. גם אז, אני, לי היה מאוד קשה עם בחירת חלק מהמילים. בחלק מהמקרים, לא תמיד, ברמות רגישות שונות. היו מקרים, גם כשכבר הייתי עורך חדשות החוץ, שהייתי שולח הודעה לראש דסק במשמרת או לראש מערכת חדשות, אמרתי, תשמע, זה ילד בן 15. למה מציגים את זה כ... ולפעמים זה עזר, לפעמים תפקו איתי, לפעמים זה לא עזר. ואז עברתי לחדשות חוץ, ואז גם בחדשות חוץ היו פיגועים, היו מחבלים. שם זה גם לכאורה דילמה הרבה יותר קלה. פעילי דאש, שרצים ברחובות פריז ויורים ומתפוצצים. מה הבעיה לקרוא להם מחבלים? תקיפות של דאש תמיד הוגדרו כטרור, גם כשאני הייתי עורך חוץ, תמיד הוגדרו כ... באותן מילים שהן בעייתיות בתקשורת הישראלית, אבל לכאורה זה יותר רחוק, אז זה יותר קל. אבל זה עדיין אותו לצבוע את העולם לפי טובים ורעים, ולא לנסות להתעסק במילים שמאחורי זה. אבל... ואז התחיל החצי השני של העיסוק שלי במה מותר ומה אסור לעיתונאי להגיד ולעשות. בישראל ובתקשורת הישראלית, שזה, כלומר, התחלתי לצייץ יותר ויותר בטוויטר, באנגלית, כי הרגשתי שיש, שאין שום עיתונאי ישראלי שמנסה להוציא החוצה, כאילו, יש המון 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 בתקשורת החברתית, דוברים פלסטינים שמנסים להציג את מה שקורה בסכסוך דרך העיניים של הפלסטינים. יש המון המון עיתונאים ישראלים שהם יותר ופחות בתקשורת המיינסטרים, כאילו התפתחה תקשורת אלטרנטיבית די ענפה גם בעברית וגם באנגלית בישראל, אבל זה עדיין לא כלי תקשורת מרכזי, תמיד זה 972 וכל מיני גופים שעושים עבודה מרשימה מאוד במשאבים המוגבלים, אבל בסופו של דבר הם לא כלי תקשורת מיינסטרימי. ורציתי גם כאילו שישמעו את הקול שלי, שאני יודע שהוא די שונה ממה שרוב הישראלים חושבים ומה שרוב העיתונאים הישראלים חושבים, ושבעברית זה לא כל כך רלוונטי, כי זה סתם להתווכח, לריב עם אנשים, אז הייתי רב עם אנשים בעברית, אבל הייתי מדווח את ה... נקודת המבט שלי על הסכסוך הישראלי-פלסטיני ודברים שקשורים אליו באנגלית, וממש חסתי לזה עמוק, כאילו הייתי מבלה, בכל מקרה, מול הטלפון או המחשב, בדרך כלל פשוט עבדתי מהטלפון כ-10-12 שעות ביום, ותוך כדי העבודה על נעקוב אחרי מה שקורה בעולם ולדווח לדאוג שנקרא להפעיל אנשים אחרים שיכתבו, יערכו, ואז לעבור אחרי מה שהם עושים, אז הייתי פשוט עוקב אחרי מה שקורה פה דרך הטוויטר, כל מה שאנשים מצייצים בעברית, ומתווך את זה לעולם.
זה הפך אותי כאילו לראשונה שמישהו בכלל ידע מי אני, אני רואה שהייתי עורך החוץ של עיתון הארץ כבר 4 שנים, וזה הפך אותי למטרה להרבה מאוד חוסר שביעות רצון של אנשים אחרים בישראל, שנמצאים ברשת החברתית הזאת ונחשפים אליה, וגם לפעמים היו מוציאים דברים שצייצתי ושמים אותם בפייסבוק, ואז לפעמים אני אשליט את החביב האלצח ואני כבר לא עושה את זה, לחפש את השם שלי בפייסבוק, כי אני לא עוקב ומתויג יודע, וגם אני מאוד מקפיד שהחשבון פייסבוק שלי יהיה לחברים בלבד, עם תנועה של משפחה, שום קשר לפוליטיקה או עבודה, ולראות איך כל מיני אנשים מאחלים לי מיטות שונות ומשונות במגוון דרכים, בדרך כלל הם מאחלים שתהיה בידי פלסטינים, בגלל שכאילו אני לכאורה בעד הפלסטינים, אז שמגיע לי שהפלסטינים יראו לי מי הם באמת. ופה זה עוד משהו שייחודי לעיתון הארץ, ששונה מכלי תקשורת אחרים, כולם הולכים, זה... מכלי תקשורת אחרים בישראל, וגם לצורך העניין במקומות רבים בעולם, שיש חופש מוחלט לעיתונאים, לעובדי עיתון הארץ, לכתוב מה שהם רוצים מחוץ לעיתון, בתקשורת חברתית, בכל צורה וכל דרך שהיא, לכאורה עד בלי גבול. כשיש כמה סייגים שהם, אחד מהם זה, אתה לא יכול לכתוב על תחום העיסוק שלך, דברים שמנוגדים למה ש... דוגמה, זה עלה בגלל שעמוס שוקן המול, התווכח בטוויטר עם אנשים על איזשהו כתב של עיתון אחר, כלכלי כזה או אחר, אני לא זוכר איזה, ששלח כתבה לעיתון שלו, למערכת, הם פרסמו את הכתבה, אבל הורידו את הפסקה האחרונה כי היא לא עמדה בקנה מידה העריכתי או הערכי, או אין לי מושג מה היה כתוב בפסקה הזאת, של אותו כלי תקשורת. ואז העיתונאי הלך ופרסם את הטקסט המלא בפייסבוק, כולל הפסקה הזאת. ופה, אז המול שלי אמר שזה גבול שאתה לא יכול לעבור, כי אתה צריך לשמור על איזושהי הפרדה בין הדברים שאתה כותב לעיתון ואתה באמת מייצג את העיתון, לבין דברים שאתה כותב את דעתך על כל מה שאתה רוצה בעולם. אז, ואני באמת בחנתי את הגבולות של הדבר הזה עד תום, אפילו... פגשתי את גדעון לוי מתישהו באיזשהו אירוע, אחרי שהניו יורק טיימס, שזה כלי תקשורת שלגמרי, אני מסכים עם הטענה שלו שהוא כלי תקשורת הטוב בעולם, שבאמת מייצר היום ואז עיתונות מובילה בתחומה כמעט בכל דבר, אבל הם פרסמו לפני כמה שנים, שנתיים שלוש, ספר הוראות לעיתונאים מאוד מאוד ארוך, לכתבים שלהם, שאוסר עליהם להביע שום דעה שהיא ברשתות חברתיות בכלל. בגלל שזה פוגע בעיתון. בגלל שבעידן טראמפ, כל פעם שמישהו שיש לו קשר כלשהו לניו יורק טיימס כותב משהו שזה, שמישהו בארצות הברית לא מרוצה ממנו, אז העיתון עצמו מותקף על הדבר הזה, ובאופן מאוד מאוד מסיבי, ויש איזה ציטוט של עורך הניו יורק טיימס שמספר שהוא בילה 70% מזמנו בלענות לקוראים על מה שהכתבים שלו כתבו ברשתות חברתיות. שזה באמת בזבוז זמן קצת טיפשי. ואז פגשתי את גדעון לוי באיזשהו אירוע, והוא אמר לי, כן, בדיוק דיברתי עם שוקן, המול, עליך, אני כזה, באמת, למה אתם מדברים עליי? מה עשיתי הפעם? ואז שוקן אמר, כן, היה את הגיידבוק של ניו יורק טיימס למה אסור ומה מותר לתת רשתות חברתיות, ושוקן הסביר לי שהוא ממש לא מאמין בזה, והוא חושב שכל עיתונאי יכול לכתוב כל מה שהוא רוצה, כל עוד ברור שזה נפרד מהעבודה שלו בעיתון, והוא אפילו נותן לאסף רונל לכתוב את כל מה שהוא רוצה. איש זה אני. כי אני באמת בוחן את הגבולות בשימוש בכל מיני טרמינולוגיות ש... אגב, אני גם עושה אותן בגלל שאני יודע. זה גם סוג של... הדרך שלי להתמודד עם התסכולים של לקרוא יום-יום את התקשורת הישראלית, איך היא מדווחת על החיים שלנו פה ועל הדברים הנוראים שקורים מסביב. וההרגשה שלי שקולות אחרים לא נשמעים, אז לפעמים אני עושה פרובוקציות בשביל להרגיז, כי ככה זה עובד ברשתות חברתיות, אתה מרגיז, אתה מקבל תשומת לב, שמים לך לב יותר, ואז אולי גם המסר יכול להגיע למקומות אחרים. זאת התיאוריה, אפשר להתווכח עליה כמה היא טובה או רעה. אתה יכול לתת שנה, כאילו, כשהתחלת לבטא את עצמך בטוויטר? בערך ב-2015,
ב-2015, 16-17, השיא היה ביום לפני שנה וחודשיים, ביום המעבר השגרירות האמריקאית לישראל, שזה היה גם יום הנכבה, שזה היה יום מאוד מאוד דרמטי, שאני ביליתי את כל היום בעצם בטוויטר לדווח לייב בלוגינג, לייב טוויטינג של כל מה ששמעתי שקורה ב... בכל בירושלים, בעזה בעיקר, כי ירושלים לא עניינה, כאילו היה כמה... בעובדה שנהרגו שם 62 בני אדם, 62 בני אדם נהרגו. אני חושב שהיו לי שם איזה כ-400 טיוצים באותו יום. 15 במאי 2018 נקבע התאריך שבו השגרירות האמריקאית תעבור מתל אביב לירושלים. זה גם היה השיא של אירועי השיבה בעזה, אחרי חודש וחצי שהתחיל ביום האדמה, חודש וחצי לפני כן, הפגנות שבועיות. שמספר ההרוגים בהם היה של אנשים שהתקרבו לגדר, או לא תמיד, או גם ברחו מהגדר, תלוי ב, אם היה וידאו או לא. כשאין וידאו, אז לפי דובר צהל התנפלו על הגדר. כשיש וידאו, הם פתאום רואים שבעצם הם רצו לכיוון ההפוך. אבל זה, אז שמספר ההרוגים בהפגנות השבועיות ביום שישי סביב הגדר בעזה נע בין 5-40, אם אני לא טועה, בכל יום שישי, ואז הגיע הרגע השיא, שתוכנה ההפגנה הגדולה ביותר לכבוד יום הנכבה. אני לא יודע אם קראו לזה מיליון, אבל זה היה הפגנת יום הנכבה של צעדות השיבה. אני חושב, לא, יש שם מיליון איש, יש שם... עשרות אלפים רבים, לקראת 100,000, 62 אנשים נהרגו, פלסטינים, נהרגו סביב הגדר במהומות, חיילת אחת נפצעה קל מאבן, ועוד אזרח גם כן, לא ברור בכלל אם זה לא היה איזה מין רימון אשן שפשוט פגע בכיוון לא נכון. יכול להיות שהמספר ירד רק על 58, בערב הכותרת הייתה 62, יכול להיות שהייתה שם ספירה כפולה, ובאמת הצטמצמו אחר כך, אני לא זוכר, בדקתי, אבל ברח לי מספר הסופי. ואז בערב היה בכיכר רבין חגיגה גדולה של כל הישראלים, שחגגו את הניצחון של נטע ברזילי באירוויזיון. זה היה מין יום מאוד מאוד סמלי ב... יש תקווה ויכולת, אבל יש המון תסכול בכל זאת. סליחה על ה... אבל אי אפשר להוכיח שלא השפעת. לא? כמו במדע. אי אפשר להכניח שלא השפעת. רק מצטער על תסכול, אבל זה... תודה, אסף. אתם מוזמנים לדיין ולהמשיך.